תום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת. מה שקורה בחודשים האחרונים ובערב הזה, בכיכרות, בגשרים, בשיירות בבלפור, הוא התשובה המרגשת שלנו לפוליטיקאים שרימו אותנו, וזאת התשובה המרגשת שלנו לכל הבעיות שיש במדינה, וביחד אנחנו ננצח. אני מאמין שמערכת משפט חזקה ועצמאית היא זו שמאפשרת את קיומם של כל המוסדות האחרים בדמוקרטיה. זוהי הסיבה שאני עושה ואמשיך לעשות כל שביכולתי כדי לשמור על מערכת משפט חזקה ועצמאית. נחשו מי אמר את זה, לא, לא להיכנס לגוגל. אלו מילותיו של בנימין נתניהו כראש ממשלה לפני שהוחלט להקדיש נגדו כתבי אישום חמורים. מה בין המילים האלה לבין ההסתה הפרועה שאנו עדים לה היום? אז נתניהו היה מונע מערכים, אמנם ערכים שונים משלי, אבל אין לי ספק שאז נתניהו שם את טובת האינטרס של אזרחי ישראל מעל האינטרס האישי שלו. והיום? היום המדינה זה הוא, האינטרס האישי שלו מעל הכל. יש לו משימה אחת, ואחת בלבד, להיחלץ ממשפט. כפי שאמר פעם נתניהו עצמו, כשמדובר על ראש ממשלה ששקוע עד צוואר בחקירות, ואין לו מנדט ציבורי ומוסרי לקבוע דברים כל כך גורליים במדינת ישראל, קיים חשש, אני חייב להגיד, אמיתי, לא בלתי מבוסס, שהוא יכריע הכרעות על בסיס האינטרס האישי של ההישרדות הפוליטית שלו, ולא על פי האינטרס הלאומי. משום שהוא נמצא במצוקה המיוחדת הזו, הכל כך עמוקה. כן, זה מה שביבי אמר על אולמרט לפני עשר שנים. איפה הדוגמה האישית? אנחנו עוד נשוב לציטוט הזה שוב ושוב, כי הוא כל כך מדויק. כי אנחנו מסכימים עם ראש הממשלה, וכשהאינטרס האישי של ההתמודדות עם שלושה כתבי אישום חמורים משתלט על סדר היום של, המדין, של מדינה שלמה, הכל הופך להיות כשר. לשסות מגזר במגזר, לפלג איש בשכנו, להסית נגד מיעוטים, נגד האופוזיציה, לרסק את מערכות שלטון החוק, לפורר אותנו כחברה. וכשהיעד הוא לפורר את המדינה מבפנים, לא מפתיע לשמוע השבוע, תוך כדי עשרת ימי תשובה, את שרת התחבורה מירי רגב אומרת את הדברים הבאים. כן, ערב יום כיפור. המתח בין היהודים לישראלים מתחדד בוויכוח. שבין ההפגנות והתפילות, והוא תוצר של הצביעות וחוסר הענייניות מצד השמאל. זה מה שמירי רגב אמרה השבוע. ואני כחובש כיפה התביישתי בדברים האלה. כי אפשר להיות גם יהודי וגם ישראלי. והיהדות לא שייכת לימין, היהדות שייכת לכולם. וכאילו לא הספיק להם לשסות בין ערבים ליהודים, בין מזרחים לאשכנזים, בין דתיים לחילונים. נתניהו ועושי דברו החליטו גם לנשל אותנו מזהותנו היהודית הישראלית ולפורר גם את זו. כמה שזה שפל, כמה שזה נמוך, כמה שזה מסוכן. בשנת 928 לפני הספירה התפצלה ממלכת ישראל המאוחדת לשתי ממלכות, בדרום יהודה ובצפון ישראל. והיום, ממש היום יש מי שרוצים לפצל אותנו שוב בין יהודה וישראל. מבחינתם, או שאתה יהודי, או שאתה ישראלי. וכשאנחנו עסוקים בלתייג מי יהודי, מי ישראלי, ומה מפריד אותנו, קל הרבה יותר להישאר בשלטון. קל להישאר בשלטון כשהכול מסביב כאוטי, כשאין אמון במערכות החוק, כשיש שנאה ברחובות, כשמערכת הבריאות קורסת. שקשה כבר להבחין בין אמת ושקר, בין שופרות הפייק ובין עיתונאות. כך נשארים בשלטון, בהפרד ומשול, בהאשמת האחר, בבריאת שנאה ופחד שגורמת ממש בדקות אלו לאנשים לחטוף מכות ברחובות הארץ. במקום לדבר על הכישלון, ניהול משבר הקורונה, הכישלון הכי חמור שהיה פה מקום המדינה, נסית נגד המפגינים בבלפור. במקום לקחת אחריות ולהקים ועדת חקירה ממלכתית עכשיו, נטען שכולם אשמים, כולם אשמים, חוץ מאדם אחד, קטן ולא חשוב, ראש הממשלה שמכהן כבר 11 שנים ברצף. במקום לדבר על משבר האמון חסר התקדים בין האזרחים למדינה, נייצר עוד ספין, עוד ספין, נסית נגד מגזרים שלמים. בשנת 96 לחש נתניהו לאוזנו של הרב כדורי, השמאל שכח מה זה להיות יהודי. אנחנו כאן להגיד עד כאן. אם יש מישהו ששכח מה זה להיות יהודי, זה אתה. זה אתה. אין דבר פחות יהודי מאשר כתבי אישום בלקיחת שוחד, מרמה והפרת אמונים. אין דבר פחות יהודי מאשר לקחת את הביטוי של חכמינו כל ישראל ערבים זה לזה ולפעול בשיטתיות לפירוק החברה הישראלית לגורמים. אין דבר פחות יהודי מאשר להרעיב את מערכות הבריאות והרווחה ואז להיות מופתעים כשבתי החולים קורסים. אין דבר פחות יהודי מאשר לעלות עם D9 על הציווי ואהבת לרעך כמוך ולהפיץ גזענות ושנאה נגד המיעוטים ונגד כל מי שהוא לא כמוך. אין דבר פחות יהודי מאשר להפוך את השקר לאמת ואת הטוב לרע. אז אחרי שסיכמנו שהיהדות לא שייכת להם והיהדות שייכת לכולנו, יש לנו כרגע משימה היסטורית, לוודא שהם לא מצליחים, שהם לא מצליחים לקרוע אותנו חזרה לשתי ממלכות. זאת המטרה שלהם. וזה תלוי רק בנו, רק בנו הרוב המתון בישראל. וכן, אנחנו הרוב המתון. היהדות לא סותרת את הדמוקרטיה, והדמוקרטיה לא סותרת את היהדות. אני גאה להתפלל, אני גאה להפגין, ומעכשיו במקום לא, אנחנו אומרים כן. כן להפגנות וכן לתפילות. כן לישראל יהודית וכן לישראל דמוקרטית. כן לגיוון וכן למחלוקות לשם שמיים. כן לשלטון החוק וכן להנהגה ישרת כפיים. כן לישראל שבה כל בני האדם שווים ונולדו בצלם אלוקים. אנחנו לא נעצור עד שתהיה כאן חברת מופת. ואתם מוזמנים להצטרף לדרכנו. יש עשרות אלפים שהצטרפו כבר לדרכנו, ואתם מוזמנים להצטרף גם. אומרים שלא היו ימים טובים לישראל כתוב באב וכיום הכיפורים. נאחל שביום הכיפורים הכיפור, הזה נעביר ממשלת זדון מן הארץ ונשלח רפואה שלמה לחולי עמנו. יש כבר יותר מחצי מיליון אזרחים ואזרחיות שצופים בנו כרגע בכל הפלטפורמות השונות. תודה רבה לכולם. גמר חתימה טובה ושנה טובה.